רגע לפני הפסח, רגע לפני חג החירות, חג הגאולה של עם ישראל. אני רוצה מכאן לכל היהודים, אני רוצה מכאן לכל הילדים להגיד להם שאנחנו חייבים היום יותר מתמיד, היום יותר מכל זמן אחר, היום לומר לאבא ואמא שלנו סליחה. סליחה אבא, סליחה אמא, סליחה שלא קמנו למענכם, שהתחצפנו, שענינו לכם, שלא נשקנו את ידיכם ואת ראשכם, שרק התלוננו ודרשנו ממכם, שלא צלצלנו לשאול לשלומכם, שמתנות קנינו לכולם ואף פעם לא לכם. אבא, אמא, סליחה. סליחה שהושבנו במצוות הסנדק את הרב, בזמן שאבא מהצד מסתכל, יושב בוכה ונעלב. סליחה, סליחה אבא ואמא, שבחלישות שלכם ובחוסר אונים שלכם, בגיל שאתם כמו תינוקות, בזקנותכם, בשנים הכי יפות לנו ולכם, בימים האלה דווקא, האחרונים שלכם, שלחנו אתכם לבתי אבות, בלי הילדים, הנכדים והנכדות. סליחה. סליחה ששכחנו לכם מי הזיע עלינו, ולא ישן ימים ולילות. עבד, לא נח, שעות על גבי שעות. שלמעננו הפך עולם ולרגע לא עזב ואף פעם לא נעלם. אבא ואמא, סליחה, סליחה, סליחה שלא הקשבנו לכם, לסיפורים שלכם, לבקשות שלכם, לרצונות שלכם, לכאב, לבדידות, שלא היה לנו בכלל אליכם סבלנות. סליחה, סליחה מעומקה דליבה, כי כשאנחנו היינו קטנים ושטויות דיברנו, שמעתם אותנו, הקשבתם לנו, כל מה שראינו וביקשנו ממכם קיבלנו, ואצלכם ראשונים ואחרונים נשארנו. אבא ואמא, סליחה. לא אשכח איך ניקינו חודש לפני את הבית לפסח. איך הכנתם, איך טרחתם, איך בישלתם ואיך התרגשתם. איך את הליל סדר בשירה ושמחה העברתם. אני זוכר את האפיקומן שחיפשנו, ואת המתנה שעליה קיבלנו. איך היינו סביב שולחן אחד, כאיש אחד, בלב אחד. ואנחנו, אנחנו זלזלנו. בפסח למלונות ברחנו. לחול טסנו. עם חברים חגגנו. קצת בדד רצינו. ואתכם לבד השארנו. סליחה. סליחה. אבא, אמא, סליחה. סליחה ומחילה ממכם. וממך ריבונו של עולם, אנחנו מבקשים, ולך אנחנו נשבעים ומבטיחים, שהפעם למדנו, הבנו מתמיד, שאת אבא ואמא לא עוזבים, ועליהם לנצח
שומרים, קרובים, ולא מוותרים. אבא שבשמיים, אני מתחייב מהיום, כולנו כאן, שנעמוד שנראה אותם. נרוץ אליהם לנשק את ידם. נרים את הראש לנשק את ראשם. ונוריד את הראש תמיד שנעמוד מולם. נתבייש מהם. נקנה להם ונחדש להם. ביראה נסתכל עליהם. באהבה ובהערצה נדבר אליהם. נכבד אותם. נאהב אותם. ונזכור לנצח, ולא נשכח, שהבעל עוזב, האישה הולכת, הילדים ממשיכים את החיים, החברים פתאום נעלמים, בשעות הקשות כולנו לבד נשארים, שנופלים ונפצעים, שנהיים חסרי אונים, חסרים, בודדים, מושפלים, כואבים, נכשלים. יש יחידים שאותנו לעולם לא עוזבים. וזה הזוג הזה. זה הזוג. זוג הורים. אבא ואמא. השם גרם שאנחנו נשמור עליכם בזה שנתרחק ממכם, שנשמור מרחק ממכם ולא נוכל להיפגש איתכם. למה? כי לא הערכנו שהיה לנו אתכם קרוב, שתמיד רציתם אותנו לאהוב. לא הבנו איזה מתנה ואיזה זכות לפגוש אתכם בכל יום. והפסח הזה אנחנו עושים ליל סגר, מסוגרים, מבודדים, מרוחקים, עצובים, עם דמעות אגדה קוראים, בכדי שמכאן נלמד לנצח נצחים מוסר מאלוקים. שאבא ואמא זה שותפים, זה השותפים היחידים של בורא העולמים. ושותפים, בשותפים לא פוגעים, את השותפים לא זורקים, מהשותפים לא מתרחקים, שותפים לא עוזבים. כי אם עוזבים, נעזבים. אבא, אמא, סליחה.